למרות שגדלתי בעיירת פיתוח במעלות תרשיחא ועד התיכון הייתי משוכנע שבעולם כולו אשכנזי ממיעוט נרדף, איכשהו יצא שבכל השנים שם מעולם לא ביקרתי במימונה. החג שהיה עבור רבים סביבי מרכיב מרכזי בחוויה ובזהות היהודית שלהם, בשבילי היה פולקלור של מישהו אחר. אמנם הכרתי כבר בנוסחים השונים ובסגנונות של העדות השונות דרך תפילות בבתי הכנסת השכונתיים, אבל המימונה... מעולם לא חשבתי עליה כעל חג יהודי. מימונה זה החג של השכנים, של המרוקאים. באסופה שלכבודה התכנסנו, שואל מר נהון את לוסיוס, או בשמו חיים טולדנו, באיזו יהדות הוא בוחר כדי לחנך לאורח חינוך יהודי? האם אתה בעד היהדות של ספר ויקרא, או של ספר ישעיהו? של הכוהנים או הנביאים? האם אתה בעד הרמב״ם או הארי? האם אתה תומך בספר הזוהר או בחינוך לאומי? על כך עונה לו לוסיוס תשובתי, אני עם שניהם. הסתירה ביניהם שטחית, אין היא מתקיימת אלא בהגדרות. המשיחיות אינה מתכחשת לספר ויקרא, והזוהר אינו שולל את כתביהם של הפילוסופים היהודים הרציונליסטים. לוסיוס מסרב להגדיר את היהדות על פי אידיאולוגיה, או אפילו על פי נרטיב. היהדות מבחינתו היא מכלול של השקפות וסיפורים, חלומות ותפיסות עולם. היהדות שלו היא חלום גדול אחד. שהצטבר מגעגועים וסיפורים שונים, שקריאה בכולם יחד יוצרת חזון משיחי בעל שפע של גוונים. כאן פותח עבורי, מר חיים טולדנו, את דלת ביתו, לקרוא מחדש את המימונה כחלק מהסיפור שלי, הסיפור היהודי הכולל. את הציור מימונה ציירתי עבור תערוכה שעצרתי לפני כשנה, שנקראה "מהון להון". כל אחד מהאומנים המשתתפים בה התבקש לבחור יצירה של חבר אחר בקבוצה, וליצור לה משלו, לבצע לה קאבר בשפה שלו. התערוכה מבקשת לשאול על פעולת התרגום של הון תרבותי. מה קורה לק... לקסם היצירה של אומן כאשר היא מתרגמת לתוך עולמו של אומן אחר? ומה קורה לדימוי שאני מאמץ מעולמו של האחר אל תוך זה שלי? הציור שלי הוא מחווה לציורו של הצייר שמעון פינטו. אצל פינטו המימונה היא נכס תרבותי וזהותי מרכזי. הסביבה היא ביתית, שופעת צבעוניות, חמימה ומזמינה. אווירת המסתורין שקורנת ממנה היא כזו של מעשייה חסידית או של ציפ... סיפורי צדיקים. הדמות המרכזית של המארח היא של אבא סבא אבל גם בבא, דמות צופנת סוד, המסתירה מאחוריה חמור זקוף עטור בכתר זהב. על קירות הבית מאחור גלרית דיוקנאות נסתרים כמו אורחים דוממים שיש לפענח את סודם, לשבת ולהקשיב לסיפוריהם. הגרסה שלי מבקשת לחפש בדימוי הזה סוד זר, שהמפתח אליו אינו בידיי, אבל הקול שהוא מאיר בי הוא זיכרון מעידן קדום. בתוך שפע החגיגה החומרית, הניסיון הוא לזקק איזו בשורה רוחנית נסתרת. אם קודם עמדנו מול סוד בארומה של מעשייה חסידית, הפעם יש לו טעם שמזכיר את הסוד של ספר הזוהר. הציור ממוסגר במגש כיבוד מוזהב, חד פעמי, שדלותו היא הדרת ענוותנותו. ראוי הוא שתימסר תורה על ידו. מציור השמן הדשן והרווי נותרה עכשיו קליפה דקיקה של רישום על נייר. הדמות המשיחית, מין גילוי אליהו כזה, מתאחדת בצללית עם החמור לאדמות אחת שכתר כסוף בראשה. מגשי הכיבוד הנובעים ממנה נוזלים אל הצופה, האורח, כמו מותחים בטמפרטורה שקורנת מתוך המתיחה של הזמן. נמסים בקרינת הגרעין הרדיואקטיבי החשוף של הזמן המשיחי. זמן שנמתח מהגעגוע הטמון בעבר הקדום אל קצה החלום הנעוץ בעתיד המופשט. זהו הזמן היהודי שאותו מזהה לוסיוס, שבו מתאחדים העולמות השונים והסיפורים לכדי חלום יהודי אחד.